אנחנו מתחילים מסייעתא דשמיא השבת, ספר חדש, ספר במדבר, פרשת במדבר. נראה דבר, נקודה יפה. אנחנו לוקחים נקודה אחת לכבוד שבת, רעיון קצר מרבנו חיים בן עטר, האור החיים הקדוש. זכותו תגן עלינו, כל עם ישראל, אמן. אמן. אני פתחתי פה בפרק ג', פסוק א', ואלה תולדות אהרון ומשה. ביום דיבר אדוני את משה בהר סיני. התורה אומרת מי הבנים של אהרון ומשה. כאילו שאנחנו לא יודעים מי הבנים שלהם. כן? ודבר שני, מה הקשר של זה, שאתה רוצה להגיד מי הבנים של משה ואהרון, מה הקשר של זה לביום דיבר השם את משה בהר סיני? ואלה תולדות אהרון ומשה, ביום דיבר אדוני את משה בהר סיני. מה מעניין אותי עכשיו? מי הבנים של משה ואהרון? מה הקשר של זה עם מה שהקרוך הוא דיבר עם משה בהר סיני? מה זה קשור אחד לשני? בסדר? יש קשר? אתה רוצה להגיד לי מי הבנים? תגיד לי מי הבנים. זה קשור למה שהקרוך הוא דיבר עם משה בהר סיני? לא. וההמשך. ואלה שמות בני אהרון. התחלת, אמרת לי, אתה הולך להגיד לי בנים שמות של משה ואהרון. ומה אתה אומר לי? של אהרון. אין פה בנים של משה, אין. יש פה רק בנים של אהרון. ואלה שמות בני אהרון. הבכור, נדב, ואביהו, אלעזר ואיתמר. אז זהו, אז אנחנו, אמרת לי את השמות של אהרון, נכון? יפה מאוד. אמרנו, מה יש לנו, חסר לנו פה, איפה הבנים של משה? אמרת לי את כל הארבע הבנים. עוד פעם, פסוק ג', ואלה שמות בני אהרון. עוד פעם, הכהנים, המשוחים, אשר מילי אדם לכהן. פעם שנייה, אמרת לי כבר את השמות שלהם. עוד פעם שמות, פעם שנייה, ומה עוד? בפסוק ב' מה היה כתוב? ואלה שמות בני אהרון. פסוק ב'. ואלה, וו, למילה אלה. אנחנו יודעים כלל בתורה, שכתוב וו, זה מחובר למה שהיה לפני. ומוסיף על הראשונים. ופסוק ג' מתחיל, אלה שמות בני אהרון. מה זה אלה? בלי וו. בלי וו. תמיד שיש בתורה אלה, מילה אלה, בלי וו, זה פוסל, פוסל, לא, בלי וו. וו זה מחבר. אם אין וו, זה פוסל את הראשונים. אז מה זה פה, פסוק ג', אלה שמות בני אהרון? מה פסלת לי פה? אתה אומר, אלה. אלה פוסל מה שהיה לפניו, מה שהיה, כן. ואחר כך כתוב, וימות נדב ואביהו, נדב ואביהו מתו, הקריבו עש זרה, בנים לא היו להם, ויכהן אלעזר ואיתמר על פני אהרון אביהם. פה נגמר פרשה, התחיל נושא ונגמר. קראנו עכשיו את כל הפסוקים, יש פרשה פתוחה, זה מתחיל פה, יש שם רווח, ואלה ארבעה פסוקים, זה נושא, נגמר נושא, נסגר. מתחיל קטע חדש, הקרב את מטה לוי, זה נושא חדש, בסדר? אז נראה קודם כל רש"י על הפרשה, ונראה אחר כך מה כותב רבנו חיים בן עטר. רש"י כותב, ואלה תולדות אהרון ומשה. ואינו מזכיר אלא בני אהרון, רש"י אומר, רש"י מרגיש. אמרת לי אהרון ומשה, ואתה מזכיר לי פה רק אהרון. ונקראו תולדות משה. אתה קונה, אלה תולדות אהרון ומשה. אז אני רוצה שגם הבנים של אהרון נקראים הבנים של משה, כי אתה מזכיר לי רק את הבנים של אהרון פה. הרי משה לא ילד אותם. לפי שלימדה תורה, לפי שמשה רבנו לימד אותם תורה, מלמד. מה למדנו מכאן? זה תלמוד, גמרא מסכת סנהדרין, דף י"ט עמוד ב'. כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. זה המקור. מפה לומדים שאם אתה מלמד מישהו אחר תורה, אם אתה מלמד מישהו אחר תורה, זה כאילו ילדת אותו. זה הבן שלך. הבנים של משה, הוא לא לימד אותם? גם לימד. הנושא פה בפרשה, מה הוא נושא פה? הבנים של אהרון, זה הנושא פה. אבל מזכיר את האבא שלהם. מי האבא שלהם? הביולוגי אהרון והרוחני משה רבנו. בנים של משה מוזכרים במקומות אחרים. פה הנושא זה הבנים של אהרון. אנחנו רואים פה מטה לוי
מי זה שבט לוי, מה התפקידים שלהם, נשאו את בשניהם בני קהת, בני גרשון, בני זה. הנושא בפרשה אותי בהתחלה, בקטע הזה, זה מהנושא שבט לוי. אז מתחיל עם אהרון, הבנים שלו, ועובר למספר של בני לוי. בנים של משה מוזכרים במקום אחר. פה הנושא המרכזי זה אהרון ובנם. אבל נכנס השם של משה, כאילו הוא האבא שלהם, בגלל שהוא לימד אותם תורה. רואים מכאן, אם אתה לוקח שכן, אתה לוקח איזה ילד בשכונה, ואתה לוקח מישהו בבית הכנסת, ואתה מסביר לו משהו, בנקודה הזאת, אתה כאילו ילדת אותו. לא רק זה, יש לנו גמרא שאומרת שאם אתה למדת הלכה ממישהו, אתה חייב לכבד את הבן אדם הזה, כאילו הלכה אחת אפילו. כן. כתוב, דוד המלך למד מאחיתופל שתי הלכות, וקרא לו רבו, אלופו ומיודעו, על זה שלמד ממנו שתי הלכות. כן. טוב, זה היה רש"י כל זה. רק צריכים לקבל, מה הקשר עכשיו? שימו לב איך זה לפי רש"י. מה אומר רש"י בהמשך? ביום דיבר השם, הרי אמרנו מה הקשר, שאם אתה אומר לי תולדות אהרון ומשה, מה הקשר של זה להר סיני? לפי רש"י זה מצוין. למה? נעשו אלו תולדות שלו, שלימדן מה שלמד מפי הגבורה. הרי מה, איך הבנים של אהרון נחשבים כבנים של משה? בגלל הר סיני. הרי בהר סיני משה רבנו עלה וקיבל תורה. והוא לימד את התורה הזאת, את הבנים של אהרון. אז איך הם נעשו הבנים שלו? בגלל הר סיני, בגלל שהשם דיבר עם משה רבנו בהר סיני. בגלל זה הבנים של אהרון נהפכו להיות הבנים של משה. אז לכן הפסוק הזה, ואלה תודות אהרון משה, ביום דיבר אדוני את משה בהר סיני. השם דיבר עם משה בהר סיני, וזה גרם שהבנים של אהרון יהיו הבנים שלו. זה רש"י. בסדר? זה בפני עצמו חידוש שאפשר להגיד אותו בשולחן שבת. עכשיו נראה מה אומר לנו רבנו חיים בן עטר. תולדות אהרון ומשה. ולא מנה אלא תולדות אהרון. הוא אומר, רגע, התחלת עם משה ואהרון, ואת מי אתה סופר? בנים של אהרון. לומר, כי בני אהרון יחשבו על משה. בני אהרון הם כאילו הבנים, אבל פה זה כיוון אחר, לא כמו רש"י. רש"י אמר בגלל שלימד תורה. אור החיים יש לו כיוון אחר. לצד שהוא התפלל באדם וחיו. דכתיב, ספר דברים, פרק ט' פסוק א', פסוק כ', כתוב שמה הוא באהרון, התענף השם מאוד, להשמידו. מה רצה הקב"ה לעשות לאהרון אחרי חטא העגל? להשמיד אותו. מה זה להשמידו? בואו נקרא פה למטה, יש לי פה, בואו נראה פה משהו באות ב'. אמר רבי יהושע דה סכנין, אני קורא פה פסיקתא רבתי, בשם רבי לוי, אין להשמידו אלא עקירת בנים ובנות. כל מקום שכתוב בתורה להשמיד, זה מיתת בנים או בנות, מה שיש. זה נקרא השמדה, שנאמר בעמוס, פרק ב' פסוק ט', להשמיד פריו ממעל ושורשיו מתחת. השמדה זה שאני משמיד את הפירות של הבן אדם. מה זה בן אדם? מה הפירות שלו? הילדים שלו. ואם כתוב השמדה אצל אהרון, הקב"ה רצה להשמיד את אהרון, ומי יתפלל שלא להשמיד את אהרון? זאת אומרת, אהרון, כל הבנים שלו, לא רק שתיים מתו, נדב ואביהו מתו, היו צריכים למות כל ארבע. כל ארבע היו צריכים למות. בחטא העגל הקב"ה רצה להשמיד את כל הבנים של אהרון. מה עשה משה רבנו? התפלל. אנחנו יודעים על הכלל שתפילה מועילה בחצי. תפילה מועילה חצי. למה מהקב"ה הרג את הבנים של אהרון? כתוב שבגלל שאהרון חטא בעגל, והרי יש לנו כלל, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. זו שאלה, מה? ובגלל שאבות אכלו בוסר, הבנים ימותו? שיני הבנים תקהנה? חס וחלילה שהקב"ה יהרוג את הבנים בגלל החטא של האבא, נכון? אז אם כן, אבל כתוב כאן שבגלל חטא העגל הקב"ה רצה להשמיד את אהרון. מה זה להשמיד את אהרון? בנים. אבל רגע, אבל כתוב שגם הם חטאו, היה להם חטא אחר. כמובן שהחטא שלהם היה חטא מאוד מאוד רוחני, מאוד גבוה, שכתוב שהם הלכו, כשעלו להר סיני, כתוב שמשה, אהרון והזקנים, כתוב ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. הם הלכו להר סיני והם אכלו ושתו שם למעלה עם משה רבנו, שעלו לקבל תורה, אכלו ושתו.
מה זאת אומרת, לקחו איתם סנדוויצ'ים? ככה שואל על המורה, לא זמלו. מה, הם לקחו איתם סנדוויצ'ים לשם? מה הם אכלו, איפה? הלכו להר סיני למעלה, משה בנו עלה, אף אחד לא לקח איתו סנדוויצ'ים, בקבוק שתייה, נביעות, מה לקחו? מים מינרלים, מה הם לקחו איתם לשם? כן? לא לקחו כלום. אלא, כתוב בספרים, כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, שהם היו כל כך, הם ראו את בורם, כמה ראו את השכינה למעלה על ההר, הם ראו יותר מה שראו אלה שעמדו למטה, הם עלו למעלה עם משה רבנו, הם ראו והם הרגישו שם כל כך שמחה, כמו אדם ששמח מאכילה ושתייה. אדם שאוכל ושותה, מה קורה לו? מבסוט, נכון? אבל השמחה הזאת של אכילה ושתייה, יש בה גם קצת, אדם קצת מתחיל להיות אדם גס, מתחיל להיות אדם יותר מדי, באכילה תראה, אדם שאוכלים שותים, מתחילים לדבר גם כן, מרגישים חופשי, לא יושבים ככה באימה, במורא ובפחד, אז הם הרגישו כל כך שמחה, שהם עלו לראות את למעלה, למעמד הר סיני, אז הם ראו את בורא עולם, היו שמחים, כמו אדם ששמח באכילה ושתייה. השמחה הזאת הייתה קצת שמחה, טיפה לא במקום, בדרגה שלהם. אז היה מגיע להם על זה מוות. למי? לארבעת הבנים. רק הקדוש ברוך הוא לא רצה לקלקל את מעמד הר סיני, וחיכה להם עד השנה הבאה, מתי שהיה הקמת המשכן ביום א' בניסן. הקדוש ברוך הוא חיכה שנה אחת, דחה את זה, כדי לא לקלקל את השמחה של מעמד הר סיני. עכשיו היו צריכים למות ארבעה. עלה משה רבנו להתפלל, וביטל חצי מהגזרה. בסדר? אנחנו יודעים מכאן שתפילה עושה חצי. איפה עוד רואים את זה? בקין והבל. כתוב אצל קין, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, נא ונעד, זה לא כתוב כאן, נא ונעד תהיה בארץ. וכתוב, גדול עווני מנשוא, אתה לא יכול לסלוח לי, מה, אני כל כך חטאתי? אז קין והבל כתוב, הקדוש ברוך הוא, מדוע נפלה פניך? דיאלוג יש, דו-שיח בינו לבין הקדוש ברוך הוא. כתוב, וישב בארץ נוד. במקום נא ונעד, הנא התבטל, נשאר רק נד. אז וישב בארץ נוד. שתפילה התקבלה, חצי. פה הועילה תפילה של משה רבנו, ולכן, בזכות משה רבנו, מי ניצל? שתי בנים, אלעזר ואיתמר ניצלו, ולכן הם נחשבים לבנים של משה רבנו. רק השאלה, מה הקשר של זה להר סיני? הרי כתוב פה, אלה תולדות אהרון ומשה, נכון? למה תולדות אהרון ומשה? כי משה התפלל עליהם, בזכותו הם ניצלו. ביום דיבר השם את משה בהר סיני. מה הקשר? בוא נראה רבנו חיים בנתב. זה מה שאומר, ואמרו ז"ל שהועילה תפילתו להציל אלעזר ואיתמר, ויאמרו ביום דיבר וגומר לומר זמן שהתפלל עליהם. מתי הוא התפלל עליהם? שהוא דיבר עם השם בהר סיני. מתי זה היה? משה בנו מתי עלה? פעם ראשונה עלה 40 יום בסיוון, וירד בו' בסיוון, וירד ב-17 בתמוז, ואז שבר את הלוחות בגלל העגל. אחר כך עלה עוד פעם בי"ח או בי"ט, יש ויכוח, עלה פעם שנייה בשביל לבקש לרצות את הקדוש ברוך הוא, אז התפלל ב-40 יום האלה, שהוא אז הוא ירד בכ"ט באב. 40 יום הלך לבקש סליחה, ואז הוא ביטל את הגזרה על אהרון. אז מתי הוא דיבר עם השם לבטל את הגזרה? ביום דיבר השם את משה בהר סיני, זה היה בהר סיני. הרי מתי הוא עלה להר סיני פעם שנייה, ושם הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא לבטל את הגזרה מעל אהרון. וכלל עוד בזה סיבת קבלת תפילתו, שהוא לצד שדיבר השם אליו בהר סיני, ונעשה ציר נאמן לשם בקבלת התורה. הוא נעשה, משה בנו היה נאמן, הוא מקבל את דבריו, וכל מה שהוא אומר, אתה כל כך שליח שלי, שליח טוב, אני מקבל את התפילה שלך, ולכן הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה. עכשיו מובן, מה הקשר? אלה נקראים תולדות של משה, בגלל שהוא ביטל את הגזרה. איפה הוא ביטל את הגזרה? ביום דיבר השם את משה בהר סיני. שאלנו מה זה אלה שמות בני אהרון, פעם כתוב מי הבכור נדב אביהו, כתוב ואלה. למה ואלה? ו' מחבר תמיד מתחבר ל... מה שהיה קודם. מה היה קודם בספר במדבר? מה יש פה? מונים את בני ישראל. אז אגיד לך שכמו שבני ישראל חשובים, שהוא ספר אותם, גם את בני אהרון ספר והם חשובים. לכן כתוב ו', זה מתחבר, זה לא מבטל את הספירה הקודמת. שש ו', זה לא מבטל את הספירה הקודמת. מה הייתה הספירה הקודמת? בני ישראל. זה שלוויים חשובים, זה לא אומר שבני ישראל, שספרו אותם בהתחלה פה, הם לא חשובים. כולם חשובים. אבל עכשיו, זה בפסוק ב', בפסוק ג' כתוב אלה, בלי ו'. ומה אמרנו, מה הכלל אומר? אלה מבטל את הראשונים. מה הכוונה? מי היה בפסוק ב'? ארבעה בנים של אהרון.
נדב, אביהו, אלעזר, איתמר. בפסוק ג' מי נמצא? רק שתיים. השתיים האלה מבטל את השתיים, את הארבע. היו ארבע, מתוכם שתיים מתו. אז אלה נשארו, אז אלה פסלו את הראשונים. הראשונים לא היו כל כך בסדר, רק הוא הרג אותם. אלה שהמשיכו הם רק שתיים, לכן יש פה אלה שבלי ו, שזה מבטל את הראשונים. הראשונים, זה לא דומה לראשונים, הראשונים מתו ואלה לא מתו, זה שונה. לכן קודם היה כתוב ו, וזה לא כתוב ו. מה רואים, המסר החשוב פה, שתתפלל. תתפלל על בן אדם, תתפלל על עם ישראל. אתה יודע, תמיד תתפלל, תתחזק בתפילה. אתה לא יודע, אני לא רואה. תפילה, אם לא תעשה, הכל, מחצה עושה, חצי תפילה עושה. אומרת, אומרים חכמים, מאיפה לומדים שתפילה עושה חצי? ממשה רבנו. שהתפלל על ארבעת בנים של אהרון, שתיים, הוא לא הצליח לבטל את הגזירה. אבל הכרוך הוא קיבל את התפילה, וחצי לפחות נשארו בחיים, ואהרון המשיכו את כל הכהונה. מאיפה המשיך? מהשתיים האלה. כל התפילות שלו מתקבלות בחצי? לא, תפילה לפעמים מתקבלת הכל. לא, מתקבל. אבל המינימום, זה חצי. יכול לפעמים הכל להתקבל. אין דבר כזה, תפילה לא מתקבלת בכלל. אבל תגיד, אני התפללתי, ולא הצלחתי לבטל את הגזירה, לא יודע מה היה. יש הרבה סיבות בשמיים. אבל בדרך כלל, תפילה, אם אתה לא מצליח להשיג הכל, חצי אתה חייב לפעול. אם תעשה תפילה מהלב, כתוב, משה בנו נתן מסר נפשו. אם תתפלל תפילה במסירות נפש, אתה יכול לבטל את כל הגזירה. אבל אם לא הכל, לפחות חצי. אחד, שמעת על בן אדם שאומר, אם אני לא אהיה מיליונר, אני לא רוצה להיות גם חצי מיליונר? לא, עדיף. אין דבר כזה. תביא חצי, ואני מוכן. תביא חצי, מה? אני אומר, תשמע, או הכל או כלום. זה קוראים לזה בפסיכותרפיה, קוראים לזה פרפקציוניסט. פרפקציוניסט רוצה תמיד הכל מושלם. אם לא, אז הוא לא רוצה כלום. מפסיד, מפסיד הרבה. אין דבר כזה. בן אדם אומר, משכורת, אני רוצה 20,000. אבל אם יש 10,000, אני לא הולך. אין דבר כזה. תעלה, אדם גם רוצה 10,000, מקבל בינתיים 5, הולך לעבוד בחמש. מה, יש בבית? ולא יביא כלום הביתה? יביא 5. ככה צריך להיות בחיים. במצוות, להתחזק בתפילה. אמן, כן יהי רצון. ניתן להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו.